סדוק, סדוק בו. שלום חברים שלי. אני עכשיו חזרתי מהופעה של להקת החלטורה, ואני רוצה להגיד לכם מכל הלב, זה להקה, אני כל כך אוהב אותם. הם עושים חפלה יוונית, בוזוקית, אותנטית, משהו כגדה, דווי, חזק. ולכן אני ממליץ לכולם, לכל אנשים, לבוא להופעה של החלטורה, לבוא לשבור צלחות, להיזכר איך היה אז בגלות ביוון. ורוצה למסור דש לכל חברים שלי, ניסקה, אביב, נועם וכל חברים בלהקה, ובעיקר לצדוק ולכל הירושלמים, שזה צדוק, צדוק, צדוק נשמה. איפה אתם, קיסריה? בירושלים גר, ובכל שישים בבית הכנסת שר. יש לו קול זהב משמר המרחקים, וכשהוא שר כולם איתו שרים. נעים זמירות ישראל, וולק איך הוא מסמסל, כל העיר אומרים הלל. יאללה, להתראות מתוקים.